אם יש ניתוח שנשים אומרות, וואו, זה מדהים, זה מדהים, זה מדהים, זה נשים שעברו מתיחת בטן. כי אם אישה יש לה בטן רפויה, או בטן קצת גדולה, במיוחד אחרי לידות, לובשת בגדים כהים, רחבים שמסתירים את הבטן, ומתוסכלת מזה כשהיא רוצה ללכת לים, זה הניתוח בשבילה. אנחנו יכולים לראות פה בתמונה הזאת הימנית, אישה שהיא לא שמנה במיוחד, אבל הבטן רפויה, הבטן נפולה קצת, כן? והמותניים קצת יש עודף שומן. בניתוח של מתיחת בטן, שבו מטפלים בכל האלמנטים האלה, מקבלים בטן שטוחה, טבור צעיר, שרירים מתוחים, מותניים צרות יותר, והיא חוזרת ויכולה ללבוש אחר כך בגדים צרים יותר, צמודים יותר וכו'. פה הבטן לא שמנה כלל, אישה רזה, אבל יש רפיון קשה של השרירים אחרי לידות, בליטה של הטבור, והבטן לא מעוצבת. אבל פה שוב מקבלת את המותניים שלה מלפני זה, בטן שטוחה וצעירה, והצלקת היא בבטן התחתונה עדינה, וכמובן יכולה להיות מוסתרת על ידי קו ביקיני. אפשר בניתוח הזה לשלב גם ניתוחים נוספים כמו הגדלה של החזה, וזה כמובן חוסך הרדמה נוספת ואף חוסך כסף השילוב הזה. ולפעמים הניתוח הזה יבוצע אצל נשים שירדו ירידה מסיבית במשקל, אם בעקבות ניתוח קיבה כמו שרוול, או בניתוח או בלי ניתוח, ירדו במשקל, ואז הן נותרות עם עודפי עור גדולים מאוד בתמונה הימנית, בבטן ובירכיים, ובניתוח משולב עושים מתיחת בטן, מתיחת ירכיים, שאיבת שומן, ומקבלים מבנה גוף תקין רגיל שאפשר להתלבש בצורה רגילה ולחזור ולא נשאר עם עודפי העור הגדולים שהיו בתקופת ההשמנה הגדולה. הניתוח הזה קצת כואב, הוא קצת כואב כמו ניתוח קיסרי, אבל נותנים תרופות ומתגברים על זה וזה לא כל כך מפריע. והרבה פעמים נשים אומרות, חשבתי שיכאב, זה לא כאב עד כדי כך. ההחלמה דורשת כשבועיים בבית, צריך חגורת בטן למשך שבועיים עד 3, וצריך להימנע ממאמץ של הבטן בתקופה הראשונה של ההחלמה. אבל התוצאה מדהימה. אחד הדברים המצחיקים שקורה הוא שנשים שעברו את הניתוח הזה פתאום הן אינן זקוקות כבר לבגדים הרחבים שהם לבשו קודם, שהסתירו את הכל, לובשות חולצה רגילה, סמלה רגילה, פתאום הבטן רזה, אף אחד לא מבין מה קרה. אף אחד לא מבין, מה עשית דיאטה? עשית הגדלת חזה? מה? זאת אומרת, כל מיני שאלות מוזרות, כי זה הופך להיות. אבל זה העושר הכי גדול. אין מטופלות מאושרות כל כך כמו נשים שעברו מתיחת בטן, כי זה מחזיר אותם שנים רבות אחורה למבנה הגוף הנאה, הפרופורציוני. הניתוח משלב הסרה של עודפי עור, שאיבת שומן של בטן עליונה ומותניים, חיזוק של דופן שרירי הבטן, תיקון ושחזור של הטבור, ולעיתים אפשר, כמו שאמרתי קודם, לשלב בו גם ניתוחים נוספים.